ומפני שיבה תקום והדרת פני זקן. מה מסכת קידושין? מה זה מפני שיבה תקום? שיבה זה גיל. מחלוקת בין המקובלים ובין הפשט, האם זה גיל 60 או 70? צריך לקום מפניו, בגלל הגיל שלו. והדרת פני זקן, מי זה זקן? זה קנה חוכמה. מי זה קנה חוכמה? אפילו ילד בן 14. יודע תורה, יודע תורה, יודע לפסוק, יודע שס, יודע פוסקים. מרן הרב עובדיה בגיל 14 יכל לתת. אי אפשר לתאר מה הוא כתב בגילאים הללו. הוא אומר, ור לפניך, תהיה גם בן 70, אתה צריך לקום לפניו. מה זה ילד בן 14? תורה לא נמדדת לפי גיל, חמוד שלי. נמדדת לפי תורה, לפי ידע. הגמרא אומרת, הנה בבלה את טיפשאי. הבבלים, העיראקים, הם טיפשים. למה? דאבו קמה מקמה ספר תורה, ולא קמו מקמה צורבה מרבנן. הם רואים ספר תורה, כולם עומדים. רואים תלמיד חכם, כולם יושבים כמו איזה תומבחות. למה אתה לא קם? למה אתה לא קם? מי הוא בכלל? מה? זה ספר תורה מהלך. זה ספר תורה חי. למה אתה לא קם? תתרומם. תכבד אותו. זה רבותיי, מי שיש לו שכל, יודע ממי ללמוד. לא מכל טיפש. מכל מלמדה השכלתי, אבל יש כאלה שאני צריך ללמוד מהם איך לא להיות. אני רואה שמאלנים, אני לומד הרבה איך לא להיות. איך לא להיות. אני מבין ממש טוב כמה האנשים האלה מחריבים, החריבו ומחריבים כל השיטה הקומוניסטית הזאת. כמה היא הורסת ומחריבה כל חלקה טובה. תעקבו אחרי ההיסטוריה ותספרו לי מה קרה בכל המקומות של הקומוניזם. האם זה הצליח או יחריב כל חלקה טובה? כמה אנשים מתו בעטיים של אנשים שהם היו קומוניסטים? ספרו לי על זה, אני רוצה רק לדעת. אז למה אני צריך ללכת ולחזור על טעויות של אחרים, להכניס לידות פעם לגחלים ולבדוק? רגע, גם אני אשרף? היחתי איש בגחלים ולא... תגיד לי, מה אתה עושה? במה אתה מתעסק? אני צריך לדעת, רבותיי, היסטוריה לא באה בשביל לספר סיפור. היסטוריה אמורה לתת לי תמונת מצב, מה קורה אם מתנהגים בצורה X, בצורה Y, בצורה Z. כל הצורות שראיתי שכל מתעסק ככה והתעסק עשה ככה, לא הצליח, אני לא אעשה אחריו. למה אני הבנתי שהוא טעה והוא הפסיד. וזה לא פעם אחת בהיסטוריה, זה חוזר על עצמו בלי סוף.